קודם כל, המידע מהמערכת של פריזה מאפשר לי בזמן נתון לדעת מה קורה באתרי העבודה הפרוסים ברחבי הארץ, בכל כבישי הארץ בעצם. המערכת של פריזה מאפשרת לנו נגישות, לי ולכל העובדים שלי, ואפשרות לעבוד מכל מקום בארץ ולאסוף את המידע, שהוא מידע מאוד מאוד חשוב, מהשטח, וכן את היכולת לנתח אותו לטובת שיפור הבטיחות באתרי העבודה. קודם כל אני מאוד ממליץ על חברת פריזה, כי זאת חברה עם שירות טוב, חברה כחול לבן, תוצרת הארץ. חברת פריזה קשובה לצרכים המשתנים שלנו, תוך מתן שירות בכל עת ובמקצועיות רבה. יש לי רק להודות לחברת פריזה.